מאמר שכתבנו בעיתון יום השישי, כמובן כבר נגמר, בכל התאריך שאתם רואים פה, מאמר שכתב בי' כסלו תשס"ג, 15 ל-11 02. וכפי שאמרנו, תמיד אנחנו מתחילים איזה מאמר שהופיע בעיתונות, ברדיו, ומזה מפתחים איזה מאמר אקטואלי. כן, כל שבוע היינו מביאים מאמר, וכמובן ברוח התקופה, העיתונות של אותה תקופה. אם כן, מה אתם רואים פה? הגיעה השעה להיפטר מהלוקה החרדית היושבת על ורידי החיים שלנו. טומי לפיד, ראש רשימת שינוי. הגיעה השעה להיפטר מן היהודים מוצצי דמנו. כמובן שאתה מולה הנאצית של גבלס גרמניה. הלכה בידוע שעשיו שונה ליעקב. הוא מפחיד, כן? זה מה שהופיע עוד. טומי לפיד, אביו של ראש הממשלה. הגיעה השעה להיפטר מהלוקה החרדית היושבת על ורידי החיים שלנו. כן, אפשר לראות את זה בעיתונות של השבוע הזה, כלומר שאם כתבנו על זה. הבאנו שזה ממש אותו דבר כמו שהנאצים. היום יש לנו כבר גם מישהו דומה, נתן זהבי, שממש השתמש באותו ביטוי של מה שהנאצים השתמשו. בכל זאת, נראה את המאמר שכתבנו, באותו זמן, כמובן, בסס על גימטריות, דברים מעניינים. אם כן, השנאה, 371, נגד היהדות החרדית מצד חוגי שמאל, 371, ההולכת ומתחזקת לקראת הבחירות, כמה זה הבחירות, מתפששת ולובשת צורה של אנטישמיות והסתה קשה כלפי היהדות החרדית. הסתה מתגלה בתקשורת בישראל ומתוכן דברי השיסוי 376 של שינוי 376 עם אנשי השמאל 376 עתולים את קלקולי הכלכלה בחרדים בדומה לנאצים בגרמניה שתלו את קהילת גרמניה והיהודים את היהודים בגרמניה בעבר ממלאים החרדים בישראל בהווה. שנאה זו ליהודי והחרדים נעוצה בשנאה שירדה לעולם בסיני בו ניתנה תורה לישראל. שמו סיני, אומרים חזל, מרמז על כך שמו נרדה סיני למות העולם, כפי שאומרים חזל. כפי שאומר הרמב״ם באיגרת השמד, כי כנאות האומות בעם ישראל, שנבחרו על ידי הקדוש ברוך הוא להיות עם מקבל תורה, הוא מקור הסיני לעם ישראל. את הסיני התאומית ליעקב גילה עשיו, שורש אומות האדום. וכוח המשפיע על העולם, כפי שאומר המדרש, על השם עשיו, שיסודו באותיות עין, 70 שב, ששרו של הסם, הקרוב למילה שמאל, שין סמך, עומד נגד האמונה בהשגחת כל בעולם, וזה השמו סמכל, אומרים חדל כמעטו לסמן עיני כל בעולם, להסתיר את עיני ההשגחה האלוקית בעולם. שונאי ישראל, אומר הרב אליהו, לפיאן, הרבלה, מה שאם אותנו שנו עם בעלי מידות משחטות וכוחות משחטים, אשמים, אשמות אלה, אומר הרב יואל לפין, שברוך השם זכינו לפני 5 שנים, כבר חסידים, נובעת משנאה עיוורת ליהודים, ביהודים, אך כמה מהן צודקות ולא נובעים מגדולתן לסלולתן הרמתן של עם ישראל, הדבר נובע מזה שיהודי עוזב בדרך התורה ונדבק באידיאולוגיות זרות, ליהדות, לצרופה, משתמשים בכוחות וזוות נפש אידיאליים מזויפים אלה. תופעה שבלטה ביהודים רבים שהסתפו בתגיבות ומסירות נפש לשמאל 379, ברוסיה האדומה, ערס הסוציאליזם, הקומוניזם, פשוטם, הביאו לארץ ישראל, ועדיין בונים את חיים ברוח זו של כפירה ושנאת הדת. אחת הדוגמאות לעיוות סגולת ישראל, היה אומר אביליהו לפיאן ז"ל, היא אהבת הממון, שבה משמיעים הגויים את היהודים על אות אחרי כסף, ותאבותיו לכך היא בלתי גבולת. האשמה זו, אומר רבי אליהו לפיאן, היא נכונה, אבל אינה מחמת פחיתות ושפלותם של ישראל, אלא להפך, בסיבת מעלתו.
את הנטייה לאי הסתפקות צמאון ושאיפת בנפש היהודי נטע אותה חשבוך הוא ואיש ישראל בשביל התורה, שישמשו בה ללימוד, להשיג דעת וחוכמה, להשיג רכוש חני רב ככל האפשר, החס ושלום, כשאיש ישראל מועס בתורה, וכל מגמת מטרת חייו לסוף און ואבלי עולם הזה, הרי נוסר בו מה שאומר שלום המלך, בקהלת איתת, אוהב כסף, לא יסבע כסף, במקום שיהיה מצב של אוהב תורה ולסבע תורה, מדרש רב מעושת בית דברים, אהבה שוקה זו, שחונן בה יהודי, חונן בה יהודי למשמתה הסגולית, כשאין משתמש בעלי תורה, הרי עוברת היא לתאבות נפרדות, בלי גבולות, ואידיאליות ואידיאולוגיות מזיקות, וכפי שמובע במאמר, בלונדון לפני שנים רבות, כותב דברים אקטואליים לבינו אלו, ואלו דבריו שם, לבושתנו, לחרבתנו, אנשים דעתיים של אומות אחרות, האשימו את הדור הצעיר של ארץ ישראל, בשנאה נפרדת לדעת, ובאמת אותה השנאה כבושה לחיי, לשם ידברך, בצורתו לשומרי מצוותיו, של הבנים הסוררים ההם, תמוהם מאוד, כדומני שלא נמצא שנאה ארסית, כמו זו של החילונים באומות האחרות. אולם גם כוח שנאה זו היא מסגולות טבעו של עם ישראל, העם שניתן לה תפקיד ללמד דעת, את דעת השם בעולם, ולחום נגד הרע והשקר, נגד כל זיוף וחיור בעולם. מוכרח היה להיות מכונן בכוח שנאה אז, כן מלחמה ולא שנאה, המליבה את לב האדם ונפלו עוז ומרץ ללחום נגד אויביו. וכן אומר הפסוק, אוהבי השם שנאוה, וכן מסנך השם מסנאו, כי הוא אומר לך, כותב, לתכלית שנאה ששנאתים לאויביהם היו לי. תהילים כותב, כי אם איש ישראל משתמש בכוח השנאה שלו כנגד אוהבי השם, נגד העזה, אין כלי מחזיק ברכה ובאהבה בעולם כשנאה היא, אבל אם הוא נלחם באותה שנאה השוחה נגד הטוב שהוא ראה לפי דעתו, הרי בחזרה למקורות תורה ומצוות הנקראת שלום 376, ינצא ישראל מכוחות הרע של עשיו 376, והשמאל 376, והסתת שינוי 376, ויזכו לשלום 376, של אמת עם ביאת המשיח בן דוד במהרה בימינו אמן. וכן זה מאמר שכתבנו ביום השישי, מדי שבוע בשבוע, ביוד כסלב תפשין סמין גמל, וממש ההופעה אז בעיתונות בתקשורת הייתה, הגיע השעה להיפטר מהלוקה החרדית היושבת על ברידי החיים שלנו. תמי לפיד, ראש רשימת שינוי. נו, כאילו שהבן שלו הולך בדרכו. אם כן, אחד מהמאמרים, בעיתון יום השישי ש... בעצם הוא התחיל ממש בשנה שלו, התחיל אנטיפאדה עם עזה. המאמר הראשון שלו שם היה עזה והעז. טוב, נו, עכשיו באו עיתונים אחרים, לקחו את המקור של יום השישי, אבל בשעתו היה עיתון נחמד. כל השנים שלו כתבנו בעמודה בסוד הזמן על הדברים שקורים, כמה שאפשר לקשר אותם למה שחז"ל אומרים במדרש ובסוד.